שלום לכולם, חברים יקרים, שבת, כי תבוא בעזרת השם. אתמול, יום חמישי, היה תאריך חשוב מאוד מאוד. היה י"ח באלול. אנחנו היום בי"ט באלול, ממש ככה מתקרבים לקראת ראש השנה. וי"ח באלול, מה שמכונה חי אלול. חי אלול אצל החסידים זה יום גדול גדול, זה החיות של כל אלול. הרבה פעמים אלול זה איזושהי הרגשה של איזה חודש כזה. כזה נבחי כזה, שככל שאתה יותר עצוב, אתה יותר מתקדם חלילה. לא, ממש לא. אלול זה חודש של חיות גדולה. אלול זה חודש שאתה מקבל כל כך הרבה עוצמות, כל כך הרבה דברים פנימיים. והתאריך הזה ספציפית בחסידות הוא גם תאריך היסטורי. באותו יום נולדו שני המאורות הגדולים, ככה זה מכונה בעולם החסידי. בעל שם טוב, רב ישראל, בעל שם טוב. ובעל התניא, רב שניאור זלמן מלאדי, האדמו"ר הזקן, האדמו"ר הראשון לשושלת חב"ד. ואני רוצה באמת לגעת באחת הנקודות אולי העיקריות ביותר שהבעל שם טוב ככה ניסה להנחיל, וככה כל החסידים המשיכו אותו, תלמידיו הגדולים, המגיד, המגיד ממז'ריץ, וכל התלמידים המופלאים של המגיד, שאחד מהם היה בעל התניא. ואחד הדברים שהבעל שם טוב הדגיש תמיד, זה שלית אתר פנוי מיני. לית אתר פנוי מיני רוצה לומר שאין מקום שאין בו אלוקות. היום להגיד לית אתר פנוי מיני, זה יכול להישמע שאני יודע מה, איזה אתר אינטרנט. לא, זה לא וובסייט, זה פשוט אין שום מקום, לא וירטואלי ולא פיזי, שהקודש ברוך הוא לא נמצא, שהאלוקות לא נמצאת. הדבר הזה ממילא מעצים את הנקודה הבאה. הרי אם אני אומר שלית אתר פנוי מיני, ובכל מקום יש אלוקות, וממלא כל עלמין, מסובב כל עלמין, עוד מושגים שמופיעים בתורת הסוד, והבעל שם טוב ככה הדגיש אותם כל הזמן, שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות כל הזמן, אז ישנה שאלה גדולה, אז אם כן, מאיפה נוצר העולם של החושך, של הרע, של החיסרון, של החידלון? הרי אם הכל אלוקות, אז איך אפשר להסביר את המושג הזה שנקרא חושך? זאת שאלה אדירה, זאת שאלה שצריך לדבר עליה. אני אזכיר שבכלל מבחינת חוקי הפיזיקה, חושך בכלל מוגדר כהיעדר אור, כלומר לא כמציאות בפני עצמה, וצריך לדבר על זה ולהרחיב את זה, אבל אנחנו ככה בכמה דקות מנסים לגעת בנקודה אחת מפרשת השבוע. אני רוצה לקחת את השאלה הזאת ולהתייחס קונקרטית למשהו שמופיע אצלנו בפרשה. אצלנו בפרשה, פרשת כי תבוא, מופיע כל החלק השני של הפרשה, חלק קשה מאוד לקריאה. עוד יותר קשה לקרוא אותו באלול, כל שנה מחדש. זה כל פרשת הקללות. אני רק אזכיר, משה רבנו מתאר את הציווי הגדול שכשעם ישראל ייכנס לארץ ישראל ויעבור ככה את מעבר ירדן, הוא יצטרך להגיע לאזור שכם ולהר גריזים והר עיבל, ושם כמו שראינו בפרשת ראה לפני כמה שבועות, יש מעמד של הברכה והקללה, על הר גריזים זה הר הברכה, איפה שנמצא היום ברוך השם היישוב המופלא הר ברכה, וממול יש את הר עיבל, ובאמצע שם ככה בין הערים עומדים הלוויים, שישה שבטים עומדים בצד אחד על הר הכללה, על הר עיבל, שישה שבטים עומדים בצד השני על הר הברכה, על הר גריזים, ואז מתחילים ברוך וארור, וברוך השם, ברוך האיש אשר יקים את כל דברי התורה הזאת, והאור האיש אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, והאור מקלי עיוור בדרך, ואמר כל העם אמן, וככה רשימה של ברוכים מול ארורים, והאמת שזה די מאוזן. על כל ברוך יש ארור, על כל ארור יש ברוך, נמשיך. אחר כך, התורה מתחילה בפרק ארוך מאוד מאוד, אצל האשכנזים נוהגים לקרוא את הפרק הזה בשקט, כי קשה לקרוא אותו וככה, ואפילו קצת במהירות, ושם מופיע את הברכות הגדולות, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, ברוך אתה בבואיך, ברוך אתה בצאתך, ברוך תנחה ומשארתך וכולי, אבל אז גם מגיע החלק של הארור ושל הכללות. ולצערנו הרב, איך נגיד את זה בצורה עדינה, אין כל כך הרבה פרופורציות בין הברכות, שזה טייני טייני, טיפה לברכות, מול כמות אדירה של כללות, שבאמת קשה לקרוא את זה. והשאלה שאנחנו רוצים באמת לשאול זה, איפה יש מקום לקללות בתוך עולם של לית אתר פנוי מיני? והמציאות יכולה לטפוח על פנינו. אנחנו יכולים להגיד שהכל אלוקות והכל אור, ופוק חזה מה שנקרא. צא וראה, מה קורה? אנחנו בשנתיים מגפה בעולם.
לכן על זה הדרך, ושוב אני אומר, זאת סוגיה הרבה יותר מורכבת ממה שנוכל בדקות הספורות, אבל אני רוצה רק נקודה אחת לנסות לברר דרך פרשת השבוע שלנו. בואו ננסה רגע לשאול את עצמנו מהי ברכה ומהי כללה. ברכה בעברית. ההגדרה של ברכה היא הגדרה מופלאה. הגדרת הברכה היא חיבור אל השורש. זאת ברכה. תחשבו רגע בעברית על השורש הזה, בית, ריש, כף. אפילו ברך. זה האיבר בגוף הזה שמחבר בין שני צידי הרגל. יש את הירך, יש את השוק, ונקודת החיבור שמחברת את הרגל, להיות רגל ולנוע, זה נקודת הברך, בית ריש כף. תחשבו על בריכה. על בריכה בתנך. הבריכה בתנך זה מקור של מים. זה חיבור אל מקור המים. תחשבו על הפעולה החקלאית שנקראת הברכה. הברכה, בית ריש כף. זה בעצם לקחת ענף של עץ, לחבר אותו חזרה אל האדמה, כי ממנו לוקחת, ושם הענף הזה מוציא שורשים וגדל כעץ, והוא מחובר לעץ הקודם ומצליח לגדול גם בזכות עצמו, וזה הכל בזכות החיבור אל המקור. כשיהודי אומר ברוך אתה השם, התרגום הוא לא bless you God. תאמינו לי שהקודש ברוך הוא מסתדר גם בלי שניתן לו מי שבירך. אבל ברוך אתה השם זה, ריבונו של עולם, אתה מקור כל הברכות, אתה המקור, אתה השורש, ואני עכשיו רוצה להתחבר אליך דרך הכוס מים שאני שותה. דרך התפוח שאני אוכל. דרך, במחילה מכבודכם, בית הכיסא שהרגע יצאתי ממנו. ברוך אתה השם שיצר את האדם בחוכמה. מהכל אפשר להתחבר. ההפך של הברכה היא הכללה. כללה כשמה כן היא כלל, קל, קלות ראש, משהו צף, מנותק, לא מחובר. אם כן, הברכה היא החיבור. הכללה היא הניתוק. האדם מחפש חיבורים, והאדם מפחד מניתוקים. בעולם שאנחנו חיים בו, עולם ש-so called, האם אני מחובר או לא מחובר, זה תפס את המושג הזה בצורה הכי צינית והפוכה שיש. הרי כולנו יודעים שכשאני מחובר, מה שנקרא, יש קליטה במרכאות, יש חיבור, אני פתאום מתנתק מכל מה שקורה. אני יכול להיות כל כך מחובר לווי-פיי וכל כך מנותק מאשתי ומהילדים. אז מה זה חיבור ומה זה ניתוק? מה זה ברכה? מה זו כללה? בזה בעצם עוסקת פרשת השבוע שלנו ומבקשת מאיתנו להגיע לנקודות החיבור הכי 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 גדולות שיש, כי כשאתה מחובר, אז המציאות היא מציאות של אור. גם שנראה לפעמים שיש הרבה חושך. ספרים על בעל התניא, הזכרנו אותו הרגע, ספרים על בעל התניא, שהיה בעל קורא, הוא קרא בתורה כל פעם, והבן שלו, עמידה לרבה, האדמור האמצעי, היה תמיד מקשיב לאבא שלו כבתור בעל קורא. וכל שנה הוא היה שומע אותו קורא, בראשית, נוח לך לך, וכן, גם פרשת כי תבוא. שנה אחת, מספרים החסידים, שהאדמור הזקן לא היה בקהילה, לא היה שם בכפר. היה צריך להיות באיזה אחת מהנסיעות, והאדמור האמצעי היה ילד קטן, ומישהו אחר קרא בתורה. והוא קרא את פרשת כי תבוא, והם הגיעו לכללות, והילד נפל. ממש התעלף. העירו אותו ואמרו לו, תגיד לי מה קרה. והוא אמר, תגידו מה, אתם שואלים אותי מה קרה, אתם לא שמעתם איזה כללות. שמעתם מה כתוב פה בתורה. על השמיים, אפר, נחושת, ברזל, על זה שיולך השם אותך ואת מלכך אל גוי אז פנים. איך אתם לא מתעלפים? השאלה היא לא עליי, השאלה היא עליכם. הסתכלו עליו האנשים ואמרו לו, צדיק, את זה קוראים כל שנה. עובדה ששנה שעברה לא התעלפת. גם לפני שנתיים לא התעלפת. גם לפני 3 שנים לא התעלפת. אז מה קרה פתאום השנה? מסכימים, זה כללות קשות. אחרי אנחנו גם קוראים את זה בשקט ובמהירות. אבל גם אתה, ההוכחה היא עליך, היא הנותנת. מה קרה לך דווקא השנה? אמר להם האדמור האמצעי, תשובה מדהימה. אמר להם, תשמעו, כשאבא קורא, הוא אמר להם ביידיש, כשאבא קורא, ארציך ניתקן כלולס. כשאבא קורא, הכללות לא נשמעות כללות בכלל. השנה אבא לא היה פה, אז פתאום הכל חושך.
אבל כשאני עם אבא ואני מחובר, אז גם כשהוא קורא את אותם פסוקים שאתם קראתם הרגע, זה בכלל לא נשמע כללות. אלול זה הזמן שבו אני מגלה את נקודות החיבור שלי. אלול זה הזמן, זאת העבודה של אלול. באלול העבודה היא לגלות מה הרצון הפנימי שלי, מהו בלשון הרב זצ"ל שורש נשמתי. מה אני באמת באמת רוצה? ואז אם אדם יעבוד על הרצון, עבודת הרצון ממש פשוטו כמשמעו, לנסות לשבת עם עצמך ולברר מה אני רוצה במובן הפנימי והעמוק. אני לא מדבר על הרצונות החיצוניים. אדם רוצה גלידה. זה לא מה שהוא רוצה. יכול להיות שבא לו גלידה עכשיו, זה בסדר גמור, אין שום בעיה, זה אפילו טעים. אבל זה לא הרצון. הנקודה הזאת היא נקודה מהותית של אלול. אני רוצה לסיים. סיפור מפורסם על הרב חנן פורט, זיכרונו לברכה, שממש ככה לפני מותו היה חולה מאוד, וזה יהודי אחד ככה עשה לו ריאיון, אני לא זוכר את שמו, סליחה, עשה לו ריאיון לפני מותו, ממש הוא היה כבר במצב מאוד מאוד קשה. אז הוא שאל לו את השאלה מאוד קשה, הוא אמר לו, מה חנן פורט רוצה שיגידו עליו אחרי מותו? והרב חנן פורט הסתכל לו בעיניים ואמר לו תשובה שכל פעם שאני חושב עליה היא מזעזעת אותי מחדש וככה מזיזה בי הכל. הוא אמר, תראה, אני לא מבקש שתגידו שחנן פורט היה אדם טוב. עשיתי טעויות מן הסתם. אבל אני כן רוצה שתגידו שחנן פורט רצה להיות טוב. מבטיח לך, זה היה הרצון שלי. אני רוצה לגלות את הרצון. אתם יודעים, במתן תורה ובזה אני עוצר, עם ישראל, ברגע מכונן, פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, אנחנו רוצים להגיד לך מה הרצון שלנו. רצוננו לראות את מלכנו. הרצון שלנו זה הדבקות בך, השם יתברך. זאת העבודה של אלול. לגלות את הרצון, וכבר הזכרנו שבוע שעבר, המלך בשדה. אז עכשיו, אם יש כזה רצון משני הצדדים, אז רק צריך לגלות אותו, ואז להתחבר. וכשמתחברים, אז ברוך אתה בבואך, וברוך אתה בצאתך. שבת שלום.